כמו שאמרתי, לפני 400 שנה, היו יהודים מפוזרים בכל מיני מקומות ברחבי העולם, לא בארץ ישראל, והיו גם יהודים בספרד. בספרד, לפני 400 שנה, היה מלך מאוד מאוד רשע ואכזר, שהחליט שהוא מגרש את כל היהודים. לא מספיק שבכל השנים האלו, היהודים לא יכלו ללמוד תורה, לא יכלו לקיים מצוות ולשמור שבת, לא מספיק זה, הוא גם גירש אותם מספרד. כל אחד היה צריך למצוא במקום אחר, לקחת את כל מה שהוא מצליח לקחת בנסיעה אחת וללכת. אחד מהיהודים שגורש מצרפת, שגירשו אותו מספרד, קראו לו יעקב. כמו יעקב, רק שבספרד היו קוראים לו יעקב. ויעקב הזה החליט שהוא מגיע לעיר צפת. הוא מגיע לארץ ישראל, לעיר של צפת. ובצפת, בגלל שהוא לא מכיר והוא לא יודע, הוא בקושי יודע לקרוא ולכתוב, והוא לא כל כך יודע גם לקיים מצוות, הוא לא שמע כל כך הרבה תורה, כי בספרד היה אסור לו. כשהוא הגיע לכאן, הוא היה מגיע כל שבת לבית הכנסת כדי לשמוע את הרב. אז בואו נלך לפגוש את יעקב. בסדר? כן. בואו נלך לפגוש את יעקב. שלום לכם. אני יעקב. אתם יודעים, אני כל כך מאושר. היום אני חזרתי מהשיעור של הרב. היום הרב סיפר בבית הכנסת דבר מדהים. אתם יודעים שלקדוש ברוך הוא, בבית המקדש, יש שולחן שיש בו לחם. זה נקרא שולחן לחם הפנים, והכהנים אוכלים ממנו. והרב אמר, הרב סיפר בבית הכנסת בדרשה, שכשהכהנים אוכלים את זה ומכינים את הלחם הזה, זה עושה נחת רוח ושמחה כל כך לקדוש ברוך הוא. איזה שמחה. אני גם רוצה לעשות שמחה לקדוש ברוך הוא. איך אני אעשה ככה שמחה? אני יודע. אשתי אספרנזה. ככה קוראים לה, אספרנזה. זה כמו תקווה, רק בספרדית. אספרנזה. היא הופעת לחם, חבל על הזמן. אני מבקש ממנה לאפות לחם, ונביא את זה לקדוש ברוך הוא להשם, וככה יהיה לו שמחה. איזה כיף! אני אלך לקרוא לה! אספרנזה! אספרנזה! איזה חלות טעימות אספרנזה הכינה לנו. חלות בשביל הקדוש ברוך הוא. אני רוצה להביא אותם להשם, שיהיה שמח. איך אני אביא להשם? איפה אני אשים את זה כדי שהקדוש ברוך הוא ייקח את זה? אני יודע! בבית הכנסת שפותחים את ארון הקודש, אז הרב אומר שהקדוש ברוך הוא עכשיו שומע את התפילות שלנו. אז אני אשים בתוך ארון הקודש חלות. אני אלך לבית הכנסת. אני אשים פה. ריבונו של עולם, בבקשה, תקבל את החלות שלי. בבקשה, אספרנזה עבדה כל כך קשה. היא עבדה המון זמן, ולש אתה בצק. היא רצתה לעשות לך שמחה. אני גם שמעתי מהרב שזה יעשה לך שמחה. בבקשה, השם. תעזור, תיקח את זה מאיתנו, ותשמח בזה. בבקשה. לפני שבת, אני עכשיו מגיע בשבת. מאותו בית כנסת, אחרי שהלך יעקב, הגיע יוסף הגבאי. יוסף היה מגיע בכל יום שישי, לפני שבת, כדי לסדר את ארון הקודש, לסדר את הספרים, ספרי התורה. אתם רוצים לפגוש את יוסף הגבאי? כן, יוסף. לא. יום שישי היום. איזה יום. ריח של דגים באוויר, ריח של חלות. אבל לי אין. אתם יודעים, אני כבר הרבה שנים, אני הגבאי של בית הכנסת, אבל לבית הכנסת כולם שם עניים. אני שם, ואין להם כסף בכלל להביא לי. אני עושה את הכל בהתנדבות. מה אני מבקש מהקדוש ברוך הוא? רק שישלח לי קצת לי ולאשתי ולילדים, שישלח לנו קצת אוכל לשבת. זה מה שאני מבקש ממנו. ריבונו של עולם, תשלח לנו בבקשה קצת אוכל. אני לא מבקש יותר מזה. בבקשה, תשלח לנו אוכל, ריבונו של עולם. בזכות המצווה שאני עושה, שאני מסדר בכל יום שישי את הספרי התורה. בבקשה, תעזור לי בבקשה. בואו נמצא את ספרי התורה.
שבת. חלות שבת. ריבונו של עולם, תודה לך. תודה לך, אבא שבשמיים, הקשבת לתפילה שלי. תודה רבה לך, אבא. אני כל כך מודה לך, אני כל כך אוהב אותך. אתה אוהב אותי, אז אני אוהב אותך כל כך, בבקשה. אוי, תודה רבה, זה שמח כל כך את אשתי והילדים. כמובן, אני צריך לסדר גם את הספרי תורה שאני לא אשכח. תודה רבה לך, תודה רבה לך, בשביל שאני אוהב אותך כל כך. איזה כיף, אשתי, קבל חלות לשבת. כמה זמן עלה לנו חלות לשבת? היינו צריכים להסתפק בפירורים שהשכנים השאירו לנו. איזה כיף, תודה רבה לך, ריבונו של עולם. שבת שלום, שבת שלום. אני מחכה פה אחרי התפילה של שבת, לראות האם השם קיבל את החלות שאני הבאתי לפני שבת. שבת שלום. זהו, כולם הלכו לבדוק אם השם קיבל את החלות שלי. השם קיבל את החלות שלי. הקדוש ברוך הוא לקח את החלות שלי. ריבונו של עולם, תודה רבה לך, אתה לקחת אותם. יש לך שמחה כל כך גדולה. איזה כיף, איזה... אספרנזה, היא תהיה כל כך שמחה שהחלות שיפתח. ריבונו של עולם, אני כל שבת אני מכין לך חלות. ריבונו של עולם, תודה רבה לך. כדי שאני אוכל להביא גם הפעם הבאה. תודה רבה לך, ריבונו של עולם. וואו, יואו. השם, אני אוהב אותך. תודה רבה, יש לך שמחה גדולה שלקחת את זה. בבקשה, כל שבת זה ככה, זה כל כך ישמח. אספרנזה. אספרנזה, את לא תאמיני, אספרנזה. ככה בכל שבת. הגיע יום שישי, יעקב הוא הביא את החלות שהביאה לו אספרנזה, שם אותם בתוך ארון הקודש. אחריו הגיע לבית הכנסת יוסף הגבאי, הוציא את החלות, אמר תודה להשם על החלות שמביא לו, והלך לביתו. ככה עברה שבת אחרי שבת, חודש אחרי חודש, שנה אחרי שנה. במשך 30 שנה יעקב שם את החלות בתוך ארון הקודש. התפלל להשם שיקבל את החלות שלו, כמו שהוא לוקח את לחם הפנים בבית המקדש. ואחריו הגיע הגבאי, יוסף, ולקח את החלות. עד שיום אחד, הרב של בית הכנסת החליט להגיע לפני שבת לבית הכנסת, כדי שיוכל להכין דבר תורה לתלמידים שלו, ואתם בטח מדמיינים לעצמכם מה הוא אמר. מה לעשות? רב חשוב כמוני צריך להגיע לבית הכנסת לפני שבת כדי להכין את הדרשה. מה אני אכתוב פה? נראה פה. אתם שומעים את הרעש הזה? איזה רעש? אני יושב פה במקום שלי. אני לא ירש ואני אראה מה זה הרעש הזה. מי מגיע לבית הכנסת ביום שישי ככה לפני התפילה? אני אחכה פה ואני אראה מי נכנס לתוך בית הכנסת. ריבונו של עולם, הבאנו לך את החלות שלך בשבת, שיהיה לך נחת רוח. תודה רבה לך, ריבונו של עולם. כל כך אוהב אותך. השם בבקשה, תקבל את החלות האלה של אספרנזה, הכינה לך. אני כל כך תשמח. תודה רבה לך, ריבונו של עולם. תודה רבה, אני כל כך אוהב אותך. תשלח לי בבקשה, גם השבת את החלות, בבקשה, אנחנו כל כך שמחים בחלות שאתה מביא לנו, זה הדבר היחיד שיש לנו, אנחנו לא מקבלים משכורת מהאנשים, כלום, בבקשה, תשלח לנו חלות. תודה רבה לך שאתה שומע, תודה רבה לך שאתה שומע על התפילות שלנו, הילדים שלי כבר ממש גדולים, הם עכשיו צריכים הרבה אוכל, תודה רבה לך ריבונו של עולם, אני כל כך אוהב אותך ריבונו של עולם. מה זה צריך להיות? בואו לכאן! יעקב, מה אתה עושה? שם חלות בתוך ארון הקודש?
נעלמים? השם לוחל אותם? מה פתאום? זה יוסף! הגבאי הוא לוקח אותם! מה קרה? אני אמרתי לך שהשם אוכל את לחם לא! אני אמרתי שפעם זה היה שהשם אוכל את הלחם של השם יפה? מה, אתה טיפש? מה, יוסף, אתה טיפש? חושב שהשם יביא לך לחם ככה בתוך ארון הקודש? איזה טיפשים שניכם, איך אתם הבנתם דבר כזה? אני בחיים לא אמרתי דבר כזה. יעקב, אתה מפסיק, אני לא מאמין, זה עבודה זרה. זה עבודה זרה, להביא להשם אוכל, לחם? ככה אתה חושב שהשם אוכל? זה האוכל שלו? ואתה יוסף, אתה חושב שככה השם נותן לחם, ייתן לך בתוך ארון הקודש? איזה שני טיפשים! מי לימד אותך? אני לא מאמין שזה בקהילה שלי קרה, אני לא מאמין שזה קרה בבית הכנסת שלי, יום! אני לא רוצה לראות אתכם, לכו מכאן, לכו, אני לא רוצה. שבת, אל תבואו לפה. אל תבואו לכאן, אני לא רוצה לראות אתכם בכלל. תעופו מכאן, תעופו לכל הרוחות, אני לא רוצה לראות אתכם. אני לא מאמין מה שאתם עשיתם. לחשוב שהשם אוכל את האוכל שלך, להתפלל לו? זה עבודה זרה מה שאתם עשיתם, לכו מכאן, לכו. באמת, יעקב הוא שלנו האופה, אשתו הערפה, ויוסף הגבאי, שהם שמעו את מה שהרב אמר להם, והם מאוד עצובים. מה, זה לא באמת? זה לא באמת שהשם לוקח את האוכל ליעקב? זה לא באמת שיוסף מקבל את האוכל, את הלחם מהשם? הם כל כך עצובים על מה שהרב אמר להם. הם הלכו לביתם ובכו בדמעות לאנשים ולילדים שלהם, ואמרו להם את מה שהרב אמר להם. כמו שסיפרנו לכם קודם, באותו זמן בצפת, הארי הקדוש היה חי. כשהארי הקדוש שמע על זה, הוא אמר לשליח שלו מהר שיקרא לרב. הגיע הרב אל הארי הקדוש, ואמר לו הארי הקדוש את הדברים הבאים. אתה הרב של הקהילה, אני מבין. אתה הרב שאמרת ליעקב הוא שהחלות שהוא מביא להשם זה לא חלות שהשם מקבל. ואתה הרב שאמרת ליוסף שהחלות עליהם הוא מתפלל בכל שבוע לקבל אותם זה לא מהשם. תדע לך שמאז שנחרב בית המקדש לא הייתה שמחה גדולה כל כך להשם כמו השמחה שהייתה לו כשיעקב הוא הביא לו את החלות ושם בתוך ארון הקודש. לא הייתה להשם שמחה גדולה כל כך כמו השמחה שהוא קיבל מהתפילה של יוסף שהתפלל בכל שבוע, מהשמחה של הילדים שלו שהאמינו שהשם באמת שלח להם את החלות האלה. אבל אתה, כבוד הרב, אתה גרמת לזה שהם יפסיקו לעשות את זה. אתה העלבת אותם, ביישת אותם. הייתה להם אמונה תמימה, הם האמינו באמת בהשם. אבל אתה גרמת להם שלא יאמינו. אתה הפסקת את השמחה הגדולה שהייתה בשמיים. כל שבוע המלאכים רק חיכו שיגיע יעקב וישים את החלות שלו ויתפלל שהשם ייקח אותם. כל שבוע המלאכים בשמיים חיכו שיבוא יוסף ויתפלל להשם ויקח את החלות. אבל בגללך זה נפסק ונגמר. תדע לך שבגלל השמחה הגדולה שהייתה בשמיים השם רצה להביא את המשיח השנה. אבל בגללך הוא לא יביא. הם יחיו עוד הרבה שנים, אבל אתה, תדע לך שאתה לא תסיים את השבת הזאת. לך הביתה, תיפרד מאשתך, תיפרד מהילדים,
תלך מחר בבוקר לבית הכנסת, ושם תחזיר את נשמתך לבורא. הרב שמע את מה שאמר לו הארי הקדוש, מצטער מאוד על מה שהוא גרם, אבל הוא מבין שהוא טעה. שהייתה לאנשים האלה, ליעקב וליוסף, אמונה כל כך גדולה בקדוש ברוך הוא, שבאמת האמינו שהשם מביא להם את החלות ולוקח את החלות, שהייתה לשם שמחה כל כך גדולה בזה, והוא עצר את זה. ועשה כמו שהארי הקדוש אמר לו, הלך לבית הכנסת, לפני כן נפרד מאשתו מהילדים, נשק להם לשלום,